يلا اتحل افتح افتح اوه فير سيد كيت قال لي بخويا اوف اخفال صوتي يا بيتش الصوت واو פגעתי בך? שילי! אני מקווה שלא הבאתי עכשיו אנשים שיבואו עליהם, פאק. אתה יודע מה היה מצחיק היום? מה היה מצחיק? שאנחנו באים, ואני בא לראות משחק הקרקס, אתה אומר לי ג'ורג' סנואומן, אני כל הפרק, פליז, פליז, אופן! מה קרה? אתה? לא, זה לא אני, זה הרוח מתתיהו. מתתיהו, איפה אתה? תראה, די. מתתיהו! ואז הצלתי אותו, ומה הוא עשה? פאק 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 גבי גבי מול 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 מילן מול מילן מול מילן מול מילן מול פאק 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 דני! אה, סליחה. אתה רציני בינימין מול? כן כן כן, בפנים בפנים בפנים. אני הורדת לי את חצי חיים אחי. אני? כן, כי פגעת בי. הנה! זה באמת לא מצחיק אפילו. אהלו! שלום עתק! רגע, מה יקרה מה אני אתן לך עירייה? או פאק! אתה אוטומטי! אני מבין שאתה מצלם את זה, אוקיי? אני מצלם את זה. אתה לא מצלם את זה? לא, נראה לך זה מצחיק. אני לא מבין, אתה לא מצלם ואתה עושה את זה? למה לא, זה מצחיק אותי. איי, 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 איי! זה מצחיק? אבל אחי, למה לבזבז אייט קיט? אבל זה לא מצחיק, זה היה צפוי, אחי. זה היה צפוי. אבל למה לבזבז אייט קיט? למה לבזבז אייט קיט? יאללה בוא, אני לוקח את הבאגי, קח את הג'יפ. לא, אתה לוקח אותי. זה מה, אני אקח את הג'יפ ואתה תיקח את הבאגי. לא, אתה תיקח את אותי, פשוט. למה? כי אתה לא יודע לנהוג? בדיוק. כי אני עברתי טסט ראשון. ואני גם. לא, עברתי טסט פסיק ראשון. משחק מילי. יאללה בוא בוא בוא. יאללה בוא בוא כבר. ביי גבי, אין לך אוטו סייה. ביי. Have a great time. ביי. ועכשיו תחזור. ביי. סתם תחזור. ביי. תגיד לי, אז איך אני הולך? פאק יו, לא רוצה אותו. אה, שיט, אין לזה כדורים. אל תכניס אותי לפלשבק. אני כתוב לנסה לנסוע לבאגי. למה אתה לא מצלם את זה? כן, אני כוח להדליק מצלמה. באמת, זה היה יכול להצליח לסרטון הזה. נכון. ביי, have a great time. אוי לא. No, no you don't, bitch. No you don't. Oh my god, oh my god. No, okay, okay. תוך כדי נסיעה, אני עד כדי כך מוכשר. Oh, hello. אוי לא, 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 לא. אני אפצח את האוטו. לא, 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 no you don't, no you don't. אני ראתה לי חיים, באמת, אמתם. ואתה לא? אה, אני ראתי לך חיים? אופסי. אופסי. סורי. אוי, בגי. מה, מישהו פשוט השאיר פה בגי, אתה רואה את זה? סאדלי. אה! Oh my god. גבי, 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 יש פה בן אדם, תעזור לי, גבי, תעזור לי, משמאלך, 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 מטומטם, לאן אתה הולך, לאן אתה הולך, תעזור לי. מה אתה מפגר, מונה, ככה הם תלו, תעזור לי, נו. הנה, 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 אני רואה אותו, אני רואה אותו. מאחורי המסעית, הנה, הנה, הנה. לא מאחורי המסעית, אני לא רואה אותו. אופן! לא, מה אתה אמיתי עכשיו? שונא אותך, אתה אמרת, הוא חזר מאחורי. הנה, הנה, הנה. מה? לא. כך? מה אני אמור לך? תיכנס ללייב הזה. תיכנס ללייב שלי. כן. תלך על בדיוק דקה 2:15:41 שניות, תראה את הדבר הכי מצחיק שיש. לייב בואו ננצח עם אינדה גיים, איזה שנייה? 2:15:41. כן. לא MK14. לא MK14? לא, ראית? שקט. מה? לא ראית? מה הייתם אמור לראות? תחזור עוד פעם, סתכל על כמות הסאבי. אוי, יפה! יפה! כאילו הבנתי, אבל מה, ניקוי סאבי מי אני? זה היה ממש באמצע לייב? הבנתי. לא, אז תחקו עליך, כי אתה אפס. מה זה פה, מה זה פה, אנרג'י דרינק, יפה יפה. מה זה פה, מה זה פה, אין פה כלום, יפה יפה. מה זה פה, אדג' קיד, יפה יפה. וקטור, לא יפה יפה, אבל ניקח. ניקח וניקח. הופה, אדג' קיד, מאוד יפה יפה. כן, ואתה יודע מה לי יש? מה יש לך? שלוש אנרג'י דרינק. ספר לי מה יש לך. שלוש אנרג'י דרינק. לא, אני לא שומע, ספר לי מה יש לך. שלוש אנרג'י דרינק. גבי, אני לא שומע, ספר לי מה יש לך. שלוש אנרג'י דרינק, you f**ked out f**ked douche big c**ed, go f**k yourself. You f**ked douche big, you need to f**k. Oh my god. סופרסו? סופרסו? מצאת סופרסו? וואי you douche big me? תגיד לי. לא, אתה לא, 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 לא! למה שבזבז לי מתקית על תחילת המשחק? אתה פגעת בי? אבל אני לא הורדתי לך את כל החיים! אז אתה עכשיו תספק לי אייטקיט. אין לי! מה אין לך? אז יש לך חוב אליי בהמשך המשחק? אייטקיט, אני כותב גבי, אייטקיט אחת.
רשמתי חוב. אני באמת מבזבז מדקיט בגללך, אני לא צוחק. אתה יודע מה? לא רוצה. לא, אני לא מבזבז. אני עכשיו אשב שעה, אבזבז טונה בנדג'ים ואנרג'י דרינק, ואתה תחייב לי אדקיט. ואנרג'י דרינק, אתה יודע מה אתה על הזה שלי, ואנרג'י דרינק. לא, חי בסרט. אם אתה לא מביא לי, בהמשך המשחק, אם אתה... סטופ טפה, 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 חיי ברשותי וקולי ברשותי. חיי ברשותי ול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 
הורג אותך בעצמי בעשרה האחרונים. תזכור את דבריי. אה, תגיד. תביא לי או שאני אהרוג אותך. חבל, גבי, אתה לא מכיר אותי. הוא לא מכיר אותי, אני משוגע, אני בשנייה אני מתאפר על... לא מכיר אותך? אתה לא מכיר אותי, אני טרללללה. תביא את העת, כי תראה כמה זמן אני... אוי! לא, לא, די. תן את העת, קיט, תן את העת, קיט. אז אני די, החוף שלך עדיין פתוח, העת קיט, ונוסף לו עכשיו משהו חדש, אנרג'י. זה לא אתה, זה אתה, זה לא אתה! נו, זה לא אתה, שטוק, פאק, שטוק! זה באמת לא אתה, זה לא מצחיק עכשיו. יש פה אנשים, אני רציני לגמרי. אתה אני בא. וואי, הייתי בטוח שזה אתה, נשבע. הם יצאו. לא, הם לא יצאו, הם בבית. טוב, בוא איתי, אני יודע איפה הם, בוא. לא, אני רציני לגמרי. הנה, הוא FK. אוקיי, הוא לא FK כבר, אבל הוא היה FK. אוקיי, הרגתי חבר שלו. הרגתי את חבר שלו והוא נכנס חזרה בינינו. הנה הוא. בוא נראה, תרדוף אחריו. הנה. וואו, איזה גבר, אני הרגתי את שתיהם, אוללה, יפה. כפול 4 סקוק, כפול 2 סטרופ, 4 אנרגי. לא, תביא את הכפול 4, אני הרגתי אותם ואתה תביא לי את הכפול 4. וואי, אחי, אני גומר אותך עכשיו אם אתה לא מביא לי את הכפול 4. פה במקום, עכשיו. לא. אם בגללך אנחנו מפסידים, אתה לא מקבל יותר בחיים קרק. לא בחיים. לעולם לא. אתה אחי, דן. חוב. יפה, החוב הוחזר במלואו. שנייה, אמא שלי מתקשרת. אמא של אינדה! אמא שלי מתלוננת על רעש באחד בלילה, מוצדק, יפה. גבי, מעכשיו כבקשתה, דממת על חוט. גבי, למידותיה, דממת... אוי, תעצור. אוקיי. עצור! לא. לא המוזיקה הזאת, יא מטומטם! אה, שיט! זה, כולם להזיז את הסוסי. אתה יש פה מיליטרי וסט, רוצה? יפה, אין לי וסט, האמת, אני צריך את זה. זה לא מיליטרי, זה פוליס. אז למה אמרת מי... אחי, אתה... עצור הכל. אתה אמרת לי שיש פה מיליטרי וסט. אני מחכה לתגובה. אתה אמרת לי שיש... נכון, אתה אמרת שיש פה מיליטרי וסט? כן, יש פה, הנה, תרגל. סייק! או, הל לא! וואו, אחי, אם אתה לא מביא לי את המיליטרי, אני פשוט אוריד לך את הרמה של המיליטרי על ידי זה שאני אראה בך. אז תביא לי בבקשה את המיליטרי. יודע מה? אמרתי יש פה מיליטרי וסט עליי. לא, אתה לא! אמרתי עליי. אל תכניס כאילו... אתה יש פה מיליטרי וסט, רוצה? תביא לי את המיליטרי וסט. פעם באה תשקר. חבל שהמיליטרי שלך תביא את המיליטרי כבר! וואי גבי, חבל הזמן, באמת תביא את המיליטרי, אני לא אוותר. מה אתה משחק איתי חתול ו... וואי, אני אוריד אותך, חבל. תביא את המיליטרי, אינבס. זהו, עכשיו המיליטרי שרווה אצלך כבר רמה יותר נמוכה משלי, אז לא אכפת לי. אין לך למה זה לא נכון? 220, נכון? שני 220. שיט, שני 219. אוי, באמת? כן. אתה מוכן לצלם את זה ולהוכיח לי? כן. תצלם לי ותוכיח לי, אני רוצה לראות את הדבר הזה קורה. אני מחכה. אני ממתין. קבל. פאק, שברתי אותך. יפה! שנייה, שתוק, אמא שלי עוד פעם מתקשרת, אחי, עוד פעם מתקשרת, שתוק. מה? אני ממש בשקט, מה? טוב, ביי. טוב, אסור לי לדבר יותר. באמת? טוב, מזל שזה לא סרטון. יפה. עידן, אנשים מאחורינו. שתוק. עידן, אנשים מאחורינו. שתוק. עידן, אנשים מאחורינו! אוי! וואי, האמת שזה הצליח לך. אתה לא כזה מזריק עכשיו! האמת שזה הצליח לך. 20 minutes later. איך אנחנו עדיין פגשנו אנשים, אז פגשנו את שתי הנומים האלה, שאני רצחתי את שניהם. אתה רצחת את שניהם? אל תכניס! כן, רגע, כמה קילים? או, 2, כמה לך? 0, בסדר. איפה המטוס? מטוס, יושי! מה אתה פשוט לקחת לי את מטוסי הרגע? לא! אחי, אתה רוצה שאני אשרוף אותך באינטרנט? תעשה לי שיימינג? אני אעשה לך שיימינג יוטיוב. אוי, אנשים, תשמע, נודר. איפה? הנה. באמת? לא. פאק, יורים עליי! איפה? מאיפה? שנייה. אוקיי, מה טוב. ראיתי. הנה, הנה הוא בית הימין של הטראק. הוא מכוון לך. וואו, יפה. אז כן, חברים יקרים, זה הסרטון להיום. אני מאוד מקווה שנהנתם, זה בהחלט ללא ספק הסרטון הכי מושקע שאי פעם עשיתי. ערכתי אותו שעות
השקעתי בו המון והוא יצא לדעתי בסוף פסט. אם באמת נהנתם מהסרטון הזה חברים, חשוב לי מאוד שתשתפו אותו עם כל החברים שלכם. אני רוצה שכולם יראו את הסרטון, סרטון באמת לדעתי מושקע ומצחיק ממש, ואני רוצה לראות כמה יאהבו אותו כדי שדיים לעשות עוד כאלה. אז פשוט תשתפו אותו בכל מקום, ספרו לחברים עליו, וזה הכל. וחברים, אם הגעתם עד לנקודה הזאת בסוף הסרטון, כנראה שצפיתם בכולו, ומאוד מאוד חשוב לי להראות לכם כמה אני מעריך את זה. ולכן מי שצופה בזה וצפה בכל הסרטון מוזמן לעשות עכשיו שתי דברים מאוד פשוטים. דבר ראשון, לתת בלייק לסרטון, כי כנראה שנהנתם אם הגעתם עד לפה. והדבר השני זה לרדת לתגובות ולכתוב לי איזה סצנה הכי אהבתם מהסרטון, כלומר איזה קטע היה לדעתכם הכי מצחיק, וכמובן לכתוב ראיתי את הסרטון עד הסוף. אני הולך לתת לייק ותגובה לכל מי שיכתוב את התגובות האלה למטה בסרטון, כדי להראות לכם כמה אני מעריך שצפיתם עד הסוף, ואני מאוד מקווה שנהנתם. אז חברים, כל כך פשוט לעשות לייק, לשתף עם כל החברים את הסרטון, ולכתוב לי למטה בתגובות איזה סצנה הכי הצחיקה אתכם ושראיתם עד הסוף. וזה הכל היום, אני הייתי דני דגים, זה היה הסרטון, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. אז חברים, יאללה ביי.